ככה, מה שאני הולך לעשות בנאום שלי זה באמת לפתור רגע את המתח שיש לנו בתוך ספסל האופוזיציה הראשונה, ניגע קצת במתח שהם יצרו מול ה-POI של האופוזיציה השנייה, כשהם קמו לבית ראשון, ואנחנו נסביר למה כל נקודת המוצא שלהם היא שבויה. אחר כך אנחנו ניקח את הפרטים שקיבלנו מממשלה ראשונה ובאמת נסביר איך זה אמור להשפיע ואיך זה באמת ישפיע על ההחלטה שלי כברודוס, האם לקשור קשר לרציחת יוס קיסר, או בכלל האם למנוע את הרצח כמה שאני יכול. קודם כל, בואו נתחיל מהנחות המוצא של אופוזיציה ראשונה. אין לברודוס שום סיבה להאמין שהוא יהיה מוגן, בהנחה שהוא ימנע את רצח יוס קיסר, כי יוס קיסר הוא פוליטיקאי בחסד, הוא מסיר איומים וכו' וכו'. סביר להניח שהעם יתמוך בברודוס, והוא לא פגע ברומא. שוב, הוא לא פגע ברומא, זה לא רלוונטי, זה אנחנו יודעים רק בדיעבד, או שכן או שלא, תלוי את מי שואלים. בכל מקרה, זה לא באמת רלוונטי. אבל בואו נתחיל מהמתח המאוד מאוד גדול. מצד אחד הם אומרים לנו, בפה מלא, האצולה שונאת את יוליוס קיסר. למה? כי יוליוס קיסר תופס את הכוח שלו גם על חשבון האצולה. כלומר, מי מרוויח מזה באופן ישיר? השכבות החלשות של האוכלוסייה. הם אלה, הם הרוב, הם האנשים שבסוף צריך לגייס את התמיכה שלהם כמה שיותר, במיוחד בהינתן זה שהאצולה גם ככה מוחלשת מול שליט כל כך חזק. כלומר, ההחלטה שלי כברוטוס היא לא החלטה מושכלת לבוא ולפגוע ביוליוס קיסר, כי הרוב האנושי עדיין אוהב את יוליוס קיסר. בואו נגיע לא עכשיו. בואו נגיע לעניין של שלטון דמוקרטי אל מול שלטון האלים. לא, זה לא יכול להתקיים ביחד. העם לא יכול לרצות גם שלטון דמוקרטי וגם שהאלים יכתיבו את החוקים שלנו. הוא יכול לרצות או את זה או את זה. זאת אומרת, יש לנו מתח בתוך ספסל האופוזיציה. אני אשמח לראות את האופוזיציה שנייה מתגברת על המתח הזה, כי מה שזה יעשה זה ישרת אותנו ויורד את האופוזיציה אחת עוד יותר למטה. בואו נמשיך הלאה. מלחמת אזרחים. שוב, ברודוס למוד ניסיון, הוא אחרי שתי מלחמות אזרחים, הוא לא בהכרח יודע שהוא יוביל למלחמת אזרחים שלישית, נכון, אבל השאלה זה האם הוא רוצה לקחת על עצמו כמדינאי לאחד שלקח החלטה נחפזת בעיני הרבה מאוד אנשים מהעם, ולמה הוא הוביל? למלחמת אזרחים. אוקיי? אני כברודוס לא הייתי רוצה להיות במצב הזה, לא הייתי רוצה את המשקל הזה על הגב שלי. בואו נתייחס עוד פעם להנחת המוצא הראשונה של אין לברודוס סיבה להאמין, לא עכשיו. אין סיבה לברודוס להאמין שהוא יהיה מוגן. תראו, אם אני בתור ברודוס מונע את ההתנגשות ביוליוס קיסר, חד משמעית יש לי סיבה להאמין שאני אהיה מוגן. למה? כי אני עכשיו הצלתי את החיים של שליט חסר מעצורים לכאורה, כמו שמציגים אותו באופוזיציה הראשונה, אבל הוא עכשיו בצד שלי. אני בהגדרה בצד שלו. זאת אומרת, אם אי פעם יקרה משהו שמצריך את ההתערבות שלו, כן, באופן חד משמעי אני יכול לסמוך על זה שהוא יהיה בצד שלי, כי הצלתי את החיים שלו מול התנגשות. כן, בית ראשון. כן, מעבר לזה שכל מנהיג ברומא בתקופה של ברוטוס שהנהיג מלחמת אזרחים זכה וקיבל את השלטון, למה שהעם לא יהיה בצד שלו אם הוא מפיל את הקיסר שבימים האחרונים שלו הנהיג מנהגים של מלך שהעם הרומי שונא, וגם מתומך באלים שהעם הרומי מאמין בהם? תודה. שוב, אנחנו לא אומרים שיש חשיבות לאיזה משטר הולך להיות מונהג, אלא אנחנו אומרים באופן עובדתי שאתם מציגים את הסתירה הזאת כשאתם אומרים שמעמד האצולה שונא אותו, כלומר מעמד הפועלים כן יאהב אותו, כי האויב הישיר של מעמד הפועלים בכל שלטון מלוכני אי פעם היה מעמד האצולה. לעולם זה יהיה ככה, לעולם זה יישאר ככה, ואין לכם מה לעשות את זה. בואו נדבר רגע על מי הראשון שראשו יערף. תראו, יוליוס קיסר הולך לעולמו בדרכים לא דרכים. בסופו של דבר, מה שההיסטוריה מלמד אותנו זה שמי שיעלה אחריו זה הבן שלו, אוקיי? לא איזה שליט אחר, ככה זה עבד בהיסטוריה, ביוון העתיקה, אוקיי? בן של מלך, בן של שליט, עלה לשלטון. מה זה אומר? זה אומר שאני כברודוס עכשיו נמצא תחת שלטון של מישהו שרצחתי את אבא שלו. האם אני יכול להבטיח שאני אהיה מוגן? בוא נגיד שזה לא התסריט הכי סביר שיקרה. זה תסריט סביר שיכול לקרות, ועדיין אנחנו לא מקבלים שום בטוחה, אני כברודוס לא מקבל שום בטוחה שהמצב הזה יטיב איתי, איזה מצב כן יטיב איתי, למנוע התנגשות בקיסר. בואו נדבר על המשך דרכו המדינית של ברודוס. מעבר לזה שאנחנו מצליחים להוכיח יותר מאופוזיציה ראשונה שהמצב שלו הרבה יותר גבוה ברמה אישית, ברמה הביטחונית האישית, אם הוא אכן יממש את ההתנגשות הזאת, במידה ואני אחרי זה צריך להמשיך ולחיות. תראו, יוליוס קיסר היה בתפיסה של אופוזיציה הראשונה, היה אויב העם ביוון העתיקה. מה אנחנו באים ואומרים? אנחנו אומרים, ברודוס תמך בו רוב שנות חייו. הוא היה חבר קרוב שלו, היו ביניהם קשרים, אם אני לא יודע, אפילו מעבר לחברות, זאת אומרת, היה ביניהם איזושהי קרבה משפחתית, איזשהם נישואים כאלו או אחרים בין המשפחות. זאת אומרת, אני מכרתי את העקרונות שלי
תמורת איזשהו סכום של כסף, תמורת איזושהי אג'נדה פוליטית שיכולה מחר להשתנות. אני האויב הראשון לפני כל מי שרוצה לעשות הפיכה שלטונית. למה? כי הכי קל לקנות אותי. כל מועמד שיעלה אחריי, כל סנאטור שיתחזק על חשבוני, אני אעבור את האיום הגדול ביותר מבחינתו, כי אני זה שקשר קשר, כי אני יכול מחר לקשור קשר ולרצוח אותו. כי אני לא אהיה מוגן בשום שלב. לא, בית שני, יש לכם משהו? לא. לא, אז תמשיך. אני? כן. דיקטטורים לרוב הם פרנואידים, ואני כברוטוס שמכיר את ההיסטוריה של קיסר ואת ההתהפכויות שלו, לא רוצה שהוא יהיה דיקטטור שלי כל חייו, אני מפחד. אוקיי, אתה יכול לפחד, והפחד שלך יכול להיות מידתי ובהתבסס על מציאות מסוימת. אנחנו בשום שלב לא מקבלים את הניתוח של יוליוס קיסר, היה איזשהו מנהיג שאי אפשר היה לצפות את ההתנהגות שלו, או שאי אפשר היה לבסס שום דבר שהוא אומר. אוקיי, הוא עשה דברים, גם אם בנקודת מבט של אופוזיציה ראשונה, בשיקול דעת מוטעה, עדיין בשיקול דעת. אני כברוטוס, ברגע שהגנתי על חייו, ברגע שמנעתי התנגשות בו, אוטומטית ממוצב במקום טוב יותר בפני כל אחד אחר. גם אם זה מתנגדי השלטון, כי עכשיו אותו אחד שיש לו את התמיכה של הצבא, את התמיכה של המעמד הנמוך, את הכסף, את המשאבים, הוא בצד שלי. לא משנה איך הם ינסו להציג את זה, הם עדיין לא עומדים בנטל של להסביר למה לברוטוס יהיה יותר טוב, לא יקר. אוקיי? בואו נדבר באמת על התפיסות הפוליטיות ועל המשך דרכו הפוליטית. עוד דבר אחד, רק כמובן שלהגן על הדמוקרטיה אז ביוון העתיקה זה לא רלוונטי, אנחנו מדברים על זמן שלא היה דמוקרטיה, זאת אומרת אין פה על מה להגן, אנחנו עכשיו מגנים על ברוטוס כברוטוס. תראו, בסופו של דבר, ההחלטה היחידה של ברוטוס, הסיבה היחידה שבגינה הוא צריך לקחת את ההחלטה, זה האם מחר הוא יקום למציאות טובה יותר לברוטוס. אוקיי? מה אנחנו אומרים? בצורה מאוד מאוד פשוטה. הוא בכל מקרה יתפס כבוגד, הוא יהיה חלש יותר משמעותית ממה שהוא היה לפני זה, הוא יהיה סיכון עבור כל שליט עתידי שיקום ביוון העתיקה, ולא רק זאת, אם אנחנו יודעים, אנחנו יוצאים מקורת הנחה, אנחנו יודעים שהניסיון הצליח, אבל מחר הניסיון ההתנגשות לא מצליח, וברוטוס הופך להיות האויב הראשון של האדם הכי חזק ביוון העתיקה. כל הסיבות האלה אומרות לנו בצורה מאוד מאוד מפורשת, אני צריך לעשות הכל כדי למנוע את ההתנגשות, ולא כי אני יודע מה ההיסטוריה, אלא כי אני צופה את העתיד, ותודה רבה.